רגע, עומר ויובל, תסבירו לי בדיוק מה זה מלך ומה זה מלכה. מלך זה עם 2 ומלכה זה עם 3. ואיך משיגים מלכה? רגע, אם יש לך חייל אחד, כן. ואת כאן, כן. תראי, ואת כאן, ואת עוברת לכאן, יש לך מלך. ואם את עוברת לכאן, ואז לכאן, ואז לכאן, ואז שוב לכאן, יש לך מלכה. הבנתי, עכשיו... ואז את מוסיפה עוד. אז אחרי מלך ומלכה מה יש? אם יש לי 4. אחרי מלכה יש נסיך, באמת? נכון, וג'וקר, וחסטופה, וערה, אלוהים, וזהו, נכון? ומי עכשיו מנצח? זה ג'וקר. מי עכשיו מנצח במשחק? בוא נראה. מי שמנצח, ינצח. עוד לא גמרו את המשחק. עוד לא גמרת את המשחק, סליחה, תתפסו. עומר חושב. יובל בודק. וואי, איזה מלכה. זה מלכה או מלך? זה מלכה, יותר שמנה, יותר גדולה. לא, אמרנו שמתקדש בסוף שנה, ואין חושבת כדי שמתקדש בסוף חודש, לא? מה זה משנה? היא באמת כבדה המלכה הזאת, עד שהיא זזה. מחירה. תעשה קשה, תעשה משהו קשה. איזה מחשב. אני בדיוק מצטער לך, אני הולך למחשב. אוי, שנו. אייל, אסף אותך בא לביקור מולדת. מה בא לביקור כל יום פה? בשיבה, אני עושה לה קפה. מפריעה לי בהפתעה. שאני לא מפריע לה בהפתעה, היא מפריעה לי. מה אני מפריעה לך? את מפריעה. במה? בהפתעה. באמת מסכן. תגידו.